לעשות סדר. הפעם על נשים בתקשורת. בשנים האחרונות ניתן לראות יותר נשים על המסכים ואף בעמדות כוח. אלא שעדיין, על פי הנתונים, רק 38% מן העיתונאים הן נשים, ורק 30% מהדמויות המופיעות על המסך הן נשים. אלא שלא רק על הנוכחות צריך לדבר, אלא גם על תקשורת כשוק עבודה, תובעני מאוד, ובשנים האחרונות גם פוגעני. ללא ביטחון תעסוקתי, לעתים גם ללא ביטחון פיזי אישי. יש סיכויים קטנים להצלחה, והמעמד החברתי והמקצועי נשחקו. מה כל זה עושה לנו אנשים, ומה המחיר שמשלמת החברה כולה? על כל זה ועוד נדבר היום. שלום לאורחות שלנו, ורד כהן ברזילאי, מנהלת מרכז מדיה נשים באנו, שלום. ושלום לאנת סרגוסטי, עיתונאית. שלום. היי, תודה שהצטרפתם אלינו. אז מצד אחד יש שיפור בנתונים, ולכאורה פרצנו את החומה. באמת? אני לא חושבת שיש שיפור בנתונים. השיפור, מה שאנחנו ככה רואות, זה שהוא בא בגלים. לפעמים אנחנו קצת למעלה, ולפעמים אנחנו קצת למטה, אבל לאורך זמן אין שיפור יותר מדי משמעותי, בטח ובטח אם אנחנו מדברות על ייצוג בתקשורת, אז כן, מאוד נוח תמיד לדבר על המגישות, אבל מבחינת פרשניות, מצבנו עוד עגום ורחוק מלהיות משביע רצון. אני חושבת שהמספרים לא מספרים את כל הסיפור, כי הדיון רק בספירת ראשים הוא חלקי, ובעצם אנחנו לא מדברות על התוכן. כלומר, הספירת ראשים הזו צריכה לבוא, שיחד איתה תבוא גם פרספקטיבה, גם תפיסת עולם, גם תוכן. בגלל זה אנחנו בעצם, בין השאר, חושבות שצריכות להיות נשים על המסך, כדי להביא את הזווית האחרת. אז בואו נראה קטע מתוך שיחה שערכנו עם דוקטור רוני הלפרן, מהתוכנית ללימודי נשים ומגדר באוניברסיטת תל אביב. נראה מה לה יש להגיד על ייצוג נשים במדיה. אנחנו רואות יותר ונשים על, בתוכניות של חדשות ובתוכניות של אקטואליה. אבל צריך לחשוב באיזה תפקיד ובאיזה תנאים. זאת אומרת, הם בדרך כלל בתפקיד המגישות ולא בתפקיד הפרשניות. זאת אומרת, הם בדרך כלל בתפקיד אלה שמעבירות את רשות הדיבור של הסמכות ושל סמכות הידע מפרשן אחד לפרשן אחר, מבעל ידע אחד לבעל ידע אחר, והתנאים החשובים שבהן הן נמצאות הם שהן תהיינה יפות מאוד. אין ספק שמדובר בנשים מאוד חכמות ומאוד מוכשרות, אין בכלל ספק. אבל זה שהכרחי להן גם להיות יפות, זה דבר שמקרין על שאר הדברים. כשאת עוברת ממסך החדשות והאקטואליה, שזה נגיד הדרגה הכי גבוהה של רעיתות ושל אינדיבידואליות שאני רוצה לקבל, ואני עוברת לפרסומות, שבלעדיהם שום דבר על המסך לא יתקיים, פרסומות נשים חוזרות ומוצגות כאובייקטים יפים למבט, לא ממש חכמות, לא ממש אינטליגנטיות, מעצבנות, קשקשניות, מטופשות וכו' וכו'. בתפקידים קבועים של או אובייקט מיני או אובייקט אימאי. אבל מה שבעיניי יותר חשוב זה מה אני כאישה כשאני פותחת את המסך. ואני חושבת שאני בסך הכל רוצה לשמוע חדשות. או אני רוצה להקשיב לדיון בתוכנית האקטואליה. או סתם לראות סדרה מגניבה. מה אני לומדת באופן אגבי? אני לומדת שכאשר מדובר במצב ביטחוני רציני, אסור לי לפתוח את הפה. הגברים מבינים כי הם היו בצבא, כי הם יודעים. נשים מדברות בעיקר בתוכניות לא, פרי-פריים, זאת אומרת לא בפריים טיים, בדברים שהם נחשבים דברים נשיים וכו' וכו'. נשים שוב ושוב נדרשות לדבר על היחסים שבין עבודה וקריירה ובין בית. בית שוב מקבל איזה גלוריפיקציה על המסכים בכל מיני הקשרים. יש המון תוכניות שמתעסקות באימהות, שמקדשות את האימהות. זאת אומרת, זה אפילו לא הורות, אלא החשיבות של האימהות. אז דוקטור רוני הלפרן אומרת שצריך להסתכל על המצב באופן הרבה יותר רחב. ולא רק על עיתונאיות, אלא על הרצף, על הרצף של הנשיות כפי שמופיעה על המסך, וזה כולל גם פרסומות, זה כולל גם סדרות, ושם נשים תמיד מופיעות או כאובייקט מיני או כאובייקט אימהי, ובעצם זה משדר מסר מאוד ברור לצעירות. מצד שני, יש גם נשים מאוד חזקות על המסך היום, אולי לא מספיק, אבל יש גם ייצוג נשי אחר.
האם ההבנייה החברתית היא באמת כמו שמתארת רוני, עדיין הבנייה החברתית לכיוון האירוטי מיני או האימהי, או שאנחנו כן מצליחות לראות איזשהו סוג של סדק במובן של מה אנחנו משדרות לצעירות? אני חושבת שזה גם וגם. אני חושבת שהרבה פעמים נשים שמשדרות כאילו את המיניות הזאת, הן נשים מאוד עצמאיות ועוצמתיות. תסתכלי על בר רפאלי למשל, mm-hmm. שהיא כאילו נופלת לתוך סטריאוטיפ הברבי, כמו שאנחנו אומרות, ורוני אלפמן הרבה מדברת על זה, אבל היא אישה מאוד חזקה, אישה עצמאית, היא אישה עשירה מאוד, אישה שמחליטה על גורלה ועל צעדיה, היא אישה שמתכננת את החיים שלה, או מדור אחר פנינה רוזנבלום, באותה מידה. גם היא כאילו, שוב, מרכאות פתוחות, סגורות, נופלת לתוך הסטריאוטיפ הברבי, אבל שוב, אישה, יש את עסקים, אישה חזקה. זאת אומרת, הרצף הזה הוא טיפה יותר מורכב מהדבר הזה של נשים רק נופלות לתוך הסטריאוטיפ הזה. ויש נשים על המסך, לצערי, העובדה פה כן עניין של ספירת ראשים הוא חשוב, מכיוון שיש כל כך מעט. אז כשאת אומרת, צעירה אומרת, או, אני רוצה להיות אילנה דיין, או אני רוצה להיות תמרי שלום, את אומרת, איזה סיכוי יש לה להחליף אותה, בגלל שתמרי שלום היא אישה מאוד צעירה, והיא מן הסתם תהיה עוד הרבה שנים על המסך. איזה סיכוי יש, את יודעת, זה או היא או היא. אבל במובן מסוים קורה משהו, גם תהליך הפוך, למשל הקמת תא עיתונאיות, שהוא בעצם מייצג צורה אחרת לגמרי של הסתכלות. אנחנו לא אחת מול השנייה, אלא אנחנו עובדות אחת עם השנייה. אנחנו מבטרות בעצם על המאבק הזה שהכתיבו לנו, כאילו לנשים יש רק מספר מקומות מוגבל. לא. אנחנו לא מקבלות את ההחלטה הזו. אז איך בעצם תא עיתונאיות קם בעצם במסגרת של אג'נדה, ואחר כך מרכז מדיה נשים באנו, איך הוא קם? אני יכולה להגיד שברמה האישית, מה שבעצם הוביל אותי לתא עיתונאיות, ממש בהתחלה, כשהוא היה בשלב הרעיון, זו הייתה דווקא איזושהי תחושה מאוד מאוד קשה שאני חשתי כעיתונאית, של בדידות מאוד גדולה. בדידות מול המערכת, כשלפעמים גם עשו לי עוול, גם בנושא של ייצוג. זאת אומרת, שאמרו לי, את לא את תעמדי ותייצגי אותנו, יש לנו איזשהו פרופיל של מי שאמורה לייצג אותנו, את לא מתאימה לזה, זה לא משנה אם את כתבת ואת חרוצה ואת מביאה אפילו סקופים. באיזשהו שלב הרגשתי שאני מספיק חזקה, לבוא מבחוץ ולעזור בעצם לשנות את הדברים מבפנים, ושהדרך היחידה לעשות את זה באמת זה לגבש איזשהו תא סולידרי, שבו אנחנו נשב יחד, אנחנו נדון גם מה הם הנושאים שהם הכי חשובים מבחינתנו, גם מחוץ, גם במסע, על המסך, על מרקע, וגם מאחורי הקלעים, כי יש קשר עדוק בין הדברים שקורים מאחורי הקלעים ועל המסך, ואיך אנחנו עושות את זה. ובהקשר הזה אני חושבת, עצם אקט הסולידריות של תא עיתונאיות שכבר פועל כמעט 3 שנים, זה הדבר החשוב ביותר, זה ההישג החשוב ביותר, ואני לא מקלה לרגע אחד מההישגים של הנושאים של העלאת מודעות להטרדות מיניות וכו' וכו'. שנושאים מאוד חשובים, אבל עצם ההתארגנות עצמה ששורדת ומצליחה ומראה גם מתוך תא עיתונאיות יצאו כל כך הרבה יוזמות אחרות, אחת מאחת, תא התחקירניות, פורום הקולנועניות שגם ראו, זאת אומרת, זה נתן איזשהו גושפנקה לנשים אחרות לחבור יחד ולפעול כקבוצה אחת גדולה וחזקה. אז השאלה, אבל האם באמת קבוצה או התארגנות כזאת שהיא על רקע מגדרי, והיא לא באמת מקצועית, זאת אומרת, זה לא תא שעוסק בייצוג המקצוע, אלא בייצוג נשים במקצוע, יכול להביא באמת לשינוי לא רק במצב של התחושה האישית של כל אחת מאיתנו, אלא גם במבנה בכלל של שוק התקשורת. וואו, זה, את יודעת, זה חזון אחרית הימים, לדעתי אבל כן. זה אבל זה החזון? בלי ספק זה החזון. בלי ספק זה החזון, ואני חושבת שיש לו כוח גם חברתי, בגלל הנראות של התקשורת, ובגלל המקום המיוחד של התקשורת בחברה, ובגלל, את יודעת, שנשים עיתונאיות הן, אני חושבת שבשונה ממקצועות אחרים, את נמצאת שם עם השם שלך. זאת אומרת, הקרדיט שלך והמוניטין שלך הוא השם שלך בעצם. מה שהופך שיתוף פעולה מאוד מאיים ובעייתי. מאוד מאתגר, כי לפעמים אנחנו נאבקות אחת השנייה על סיפורים. זאת אומרת, אני רוצה שסיפור שלי יהיה אצלי ולא אצלה. ולכן זה כל כך כל כך עוצמתי העניין הזה, ולכן זה גם כל כך יחסית. שוב, אני אומרת, בזהירות רבה, מצליח עד עכשיו. בגלל הסולידריות הזאת. אני רוצה רק להתייחס לשאלה הקודמת, שהיא כאן גם מתקשרת למה שאנחנו מדברות עכשיו, זה שאני לפעמים מסתכלת על העולם מנקודת מבטה של ביתי בת האוטוטו 12. אני כן עושה הפרדה בין חדשות לבין פרסומות, תוכניות טלוויזיה, לא שאני אומרת ששם המצב טוב. אני חושבת שעצם העובדה שהחדשות
זה מרכז ההווי הישראלי ומרכז הבית, ואנחנו כולנו מתכנסים בשעה 8 בערב לשמוע, ואני חושבת שעצם העובדה שהיא לא רואה שם נשים שמפרשנות את המציאות, זה דבר מאוד מאוד משמעותי. כשמגיעים לדברים שלכאורה הם הדברים הרציניים של ביטחון וכלכלה וכולי, שכל היושבים, כל הפרשנים חמורי סבר, אין שם אישה, שבעצם, או כמעט ואין שם נשים, שבעצם מסבירות לה את המציאות, ולכן אני חושבת שהיא לא מרגישה היא לא רואה את החשיבות של הנוכחות שלה. וזה במובן מסוים גם לא אומר, יש לך רשות להביע עמדה ודעה בכל דבר. וזאת אחת הבעיות שאנחנו בכלל, כעיתונאיות, נתקלות הרבה פעמים עם נשים, כשאנחנו רוצות לראיין אותן. זה לא תחום המומחיות שלי, הם יגידו. או, תראי, יש איזה פרופסור או דוקטור שערך מחקר בדיוק בתחום, אולי תדברי איתו. איכשהו נשים לא באמת משתפות פעולה עם המאמץ של נשים שנמצאות מאחורי המיקרופון, מנסות כדי להביא אותם לקדמת הבמה. עכשיו, לצורך הדבר הזה הוקם מרכז מדיה נשים, שהוא מאגר של נשים מומחיות, אבל אנחנו עדיין לא רואים את השינוי הזה במערכת, במערכות החדשות השונות. מה השינוי שצריך לקרות כדי שחדשות בעולם שבו המודל העסקי הוא שצריך רייטינג, יהיה כדאי לחדשות להציג גם פנים של נשים בתחומי ביטחון, למשל, בתחומי משטרה, ביטחון אישי, או כלכלה, נושאים מן הסוג הזה. אני חושבת שלהגיד באופן גורף שאנחנו לא רואות את השינוי, זה לא נכון. אני חושבת שאנחנו כן רואות את השינוי, ובכל פעם, או כמעט בכל פעם, שהופיעה אישה שדיברה בנושאי צבא וביטחון, או נושאי מדיניות חוץ, היא אמרה משהו אחר. זאת אומרת, בדרך כלל היא הביעה עמדה אלטרנטיבית, היא לא שרה יחד עם המקהלה של הגברים שגדלו במסדרונות הצבא ולבשו חקי הרבה מאוד שנים ואכלו מוטומסטינג, היא מביאה משהו אחר איתה, ואני חושבת שזה, אפרופו תוכנית עסקית, זה ה-added value, זה הערך המוסף שאישה יכולה להביא, קצת לפתוח את הספקטרום ולעשות טיפה יותר עניין באולפנים, ואולי ליצור גם ויכוח, את יודעת, כן, כולם רוצים את השואו הזה. אז זהו, אבל אולי האולפן בסופו של דבר, הדרך שבה נבנה הפאנל סביב המיקרופונים, הוא נועד כדי לגרום לאנשים להקשיב, כדי לראות, כדי לפתוח, כדי לא לזפזפ, כדי שהם יישארו בזמן הפרסומות, כי בסוף זה מה שחשוב. אבל כשכל המקהלה אומרת את אותו דבר, כשיושבים 4 גברים, כולם אומרים את אותו דבר, את יודעת, זה לא מייצר רייטינג, זה לא מעניין, זה משעמם. אני, לתפיסתי, זה משעמם. את רוצה שיאתגרו לך קצת את החשיבה, שישימו... מבחינת מודל עסקי, זה כדאי. מבחינת מודל עסקי. ואפרופו זה, את יודעת, כל המחקרים של החברות הגדולות בעולם, החברות העסקיות בעולם, מראות שככל שיש לך מגוון יותר גדול של אנשים שעובדים, זה, יש לזה ערך מוסף מאוד מאוד גבוה כלכלית, זה מעלה את הערך החברה, זה מעלה את הרווחים של, זה מעלה את המון המון דברים, יצירתיות וכו' וכו'. אין ספק שזה מודל מנצח, פשוט בארץ אנחנו כל כך מקובעים, בעיקר בנושאים ביטחוניים, כל כך מקובעים, כל כך מבועלים, כל כך כל הזמן מדקלמים את אותם טקסטים ואת אותם תפיסות עולם, ואת אותו, את יודעת, מודל של הרתעה וכוח ועוד כוח ועוד הרתעה ועוד כוח ועוד כוח ועוד כוח, שאנחנו כבר אטומים מלפתוח את עצמנו, לדעת, לפתוח את הסדק הזה לקולות אחרים, שאולי יביאו איזה, אולי הכוח הזה לא עזר. אז אולי ננסה משהו אחר. אז תראו, אנחנו מדברות על תפקידן של, של, של עיתונאיות, מדברות על תקשורת, וזה נראה עולם נורא זוהר כלפי חוץ. אבל האמת היא שמדובר בשוק עבודה מאוד קשה, ואני חייבת לומר שב-30 שנה שאני בתחום הזה, עולם עבודה שהולך הוא מדרדר בצורה קשה. היום כמעט ואין משרות קבועות, השכר הוא מאוד נמוך, התחרות היא ממש אחד נושך בגרונו של השנייה, לצורך העניין, תחושת חוסר ביטחון פיזי, ראו מקרי ההטרדות המיניות. ואז נשאלת השאלה, האם ככל, וזו שאלה תמיד הביצה והתרנגולת, האם ככל שהעולם הזה נפתח יותר לנשים, ככה חלה הידרדרות בתנאי ההעסקה, או לחילופין, שחלה הידרדרות בתנאי ההעסקה, ולכן נשים מעיזות ונכנסות פנימה, או גברים מפנים את הדרך כדי לתת לנשים להיכנס. אני חושבת שזה לא זה ולא זה. לעולם התקשורת, פשוט עולם התקשורת עולמית, הוא עולם שמשתנה לנו לנגד העיניים, הוא נחלש בכל העולם, לפחות התקשורת הממוסדת, המסורתית, מה שנקרא התקשורת old school, היא מאוד נחלשת, והיא לא מקום עבודה בטוח גם לגברים. זאת אומרת, זה לאו דווקא הכניסה של אנשים, כמו שאנחנו ראינו בתחומים אחרים, כמו משפטים, אנחנו רואים את זה עכשיו ברפואה מאוד חזק, אגב, בכל תחומי הרפואה. אני חושבת שבתקשורת, נוסף לזה עוד, בדיוק, עוד רובד של משבר כלכלי עולמי בעולם התקשורת. תראו, אחת השאלות החשובות, ואנחנו נראה עוד פעם קטע מתוך השיחה עם דוקטור רוני הלפרן, זה מי בעצם אחראיות לעשות את השינוי? האם באמת זה הוגן ונכון לצפות דווקא מאנשים שעשו את זה, אלה שבשיניים ובציפורניים הצליחו לפרוץ את הדרך, אם דווקא הן צריכות לשאת באחריות?
שמחה לצפות שנשים בתפקידים, בטח בתפקידי מפתח, השתמשו במקום הזה כדי לייצר תוכן אחר, אמירה אחרת, מתוך פרספקטיבה אחרת, מתוך הפרספקטיבה שלהם כאחרות בתוך השיטה ובתוך הסדר. כדי שזה יקרה, כלומר, שהנוכחות שלהם תהיה לא רק כמותית, אלא גם איכותית, שתהיה משמעות לאחרות שלהם. כדי שזה יתקיים, צריכים להיות שני דברים לפחות. האחד, צריכה להיות תודעה. ותודעה היא לא תמיד דבר שפשוט מפציע מתוכך, אלא הוא הרבה פעמים עניין של לימוד והבנה. זאת אומרת, את צריכה לראות את המפה היותר רחבה, את סדר הדברים היותר גדול, בשביל להבין את האופן שבו החוטים עובדים, ואיך השיטה אחראית על המיקומים שלך כאישה. עכשיו, הדבר השני זה שהרבה פעמים, כשנשים כבר זוכות לאפשרויות, הן כל כך שמחות, הן מזהות, זה סינדרום סינדרלה, הן כל כך שמחות בהזדמנות שנפלה בחלקם, הן יודעות שהן שייכות למיעוט שקיבל את האפשרות, שהן לא מעזות להתחיל לקרוא תיגר על בעל הכוח שנתן להם את האפשרות. הן גם יודעות שהאפשרות הזאת היא שבירה, יש להן תחליף. ואם הם יעשו יותר מדי בעיות, וישאלו יותר מדי שאלות, ויגידו דברים שלא נעים לבעלי הכוח, כלומר לבעלי הכסף, לשמוע, אז באמת, יש להם תחליף. ולכן צריך לראות שהם גם הן עובדות בתנאים לא פשוטים. ולכן אני לא חושבת שהן אפילו יודעות ושותקות. לא באינטרס שלהם הרבה פעמים לדעת, או להחזיק עמדות שמאתגרות את הסדר, כי הם ישמטו מתוך הסדר. אני חושבת ששינוי יכול לקרות, והוא צריך לקרות בו זמנית בכמה הקשרים. הוא לא יכול לקרות במקום אחד. אני דווקא לא תולה הרבה תקווה בכנסת או בחקיקה. אני חושבת שזה הרבה פעמים קורה מלמטה. אז קודם כל, הדיבור הזה שלנו, שהוא הרבה פעמים מתרחש בשוליים, אבל הוא מחלחל. אני נורא שמחה לראות מה קורה בתוך הרשתות החברתיות. זאת אומרת, הרבה דברים צמחו משם. זאת אומרת, נוצר, זה מין שיח שעולה מלמטה, עם תודעה שמצמיחה קולות ומאפשרת לקולות להתחבר זה לזה. זה אפשרות חדשה שנולדה במדיה החדשה. דוקטור רוני הלפרן אומרת בעצם שהציפייה, כאילו אנשים שעשו את זה כבר צריכות לשאת באחריות לשינוי, היא מוגזמת והיא לא הוגנת אפילו. עד כמה באמת זה הוגן, הציפייה שלנו מאלה שעשו את זה? קודם כל אני לא מצפה מאף אחד חוץ מה שמעצמי. זה בתור כלל החיים. אני אומרת, אם אני מספיק חורה לי, אז שאני אהיה את האקטיביסטית הזאת שתעשה את זה. שנית, אנחנו תמיד צריכות לדעת שאנחנו חלק בשרשרת. זאת אומרת, היו שם לפנינו, אנחנו יכולות ללמוד לקח או שיעורים ממי שהיו שם לפנינו ועשו את זה בצורה כזאת או אחרת, ולקחת את זה איתנו ולהתקדם עם זה קדימה. ושלישית, נשים זה לא הנושא של נשים. זאת אומרת, החוסר שוויון המגדרי, זה הדבר נורא חשוב להבין אותו. חוסר שוויון מגדרי זה בעיה חברתית כוללת. זה של גברים ושל נשים כאחד. כמו שהטרדות מיניות זה לא עניין של נשים, כמו שחוסר שוויון בשכר זה לא עניין של נשים, זה עניין חברתי. ואם הגברים לא ילכו איתנו שכם לשכם, את יודעת, זה לא יקרה, כי גם הילדות האלה יש להם אבא, לא רק אמא הרבה פעמים. אז זה כמובן צריך להיות משהו מאוד סולידרי. אני, שוב, לא מצפה מאף אחד כלום, חוץ ממי שמעצמי, מי שמעצבן אותה, ציל לעשות את השינוי ואת המהפכה הזאת. למרות שאני חושבת שאני כן רואה את זה שתחת המטריה הזו של מרכז מדיה נשים כן פועלות עוד, יש עוד תאים שפועלים, אני חושבת, אני רואה את זה כבר כרגע נרקם, שכן ניתן לדבר באמת במונחים של קהילה. קהילה זה דבר יותר גדול, יותר משפיע. כמובן שזה לא מבטל את כל תא לגופו, אבל אני חושבת שבמובנים מסוימים, ברגע שאנחנו קהילה גדולה וסולידרית, אז אנחנו נוכל לשנות יותר. אני מאמינה פשוט בזה שצריך לשלב את שני הדרכים, לא צריך רק לבחור בדרך אחת. טוב, הגענו ממש לסיום. אנחנו יכולות לומר שאנחנו ממש עדות לסדקים בחומה הזו הגברית שהוצבה בפני נשים בעולם התקשורת. אלא שאנחנו רק בתחילתו של תהליך השינוי, ועדיין צריך לוודא שהייצוג הנשי ישתנה בכל המרחב הציבורי,
בטח בתקשורתי, אבל לא רק בחדשות. וצריך גם לדאוג לביטחון התעסוקתי של, של העובדות והעובדים בתחום הזה, וגם לביטחון האישי שלהם בתחום הזה. אולי השינוי שמסמלות נשים הוא פתח, הוא התחלה, שמסמלות הנשים העיתונאיות. נשים שרואות בנשיות שלהן כוח, לא מכשול, לא מעצור, אולי זה יביא לשינוי שיאפשר את השפה של כל הקולות האחרים שכל כך כל כך חסרים לנו בציבוריות הישראלית בכלל, ובטח על המסך. תודה רבה ורד, תודה רבה ענת, ותודה רבה לכן שהצטרפתם אלינו. עד הפעם הבאה.